בגורם אינטגרציה, שהגורם אינטגרציה, כן, זה יהיה תחת מדר מסדר ראשון, שהמטרה של הגורם אינטגרציה הוא להפוך משוואה לא מדויקת מהטיפוס PXY DX ועוד QXY בעזרת גורם אינטגרציה שנכפיל את P ואת Q, להפוך אותה שהיא תהיה, טוב, המיו הזאת, כשיהיה ברור, לכזאת שתהיה משוואה מדויקת. לזאת תהיה משוואה מדויקת. אוקיי. והפעם מה שנעשה, אנחנו נצטרך לפתור את בעיית ההתחלה הבאה. אוקיי, אז נהפוך את המשוואה שיש לנו כאן למשוואה מדויקת, כאשר אנחנו מסתכלים על זה ככה שמן הסתם ה-P וה-Q מתאימים, כלומר כל הסיפור הזה יהיה PXY וכל זה יהיה לנו QXY. טוב, מה שנצטרך בעיקרון כדי להראות, כדי למצוא את גורם האינטגרציה, מה שהוא צריך לקיים, רגע, הייתה פה את המשוואה הזאת, אני חייב להראות לכם, הנה. כדי שהוא יהיה גורם אינטגרציה הוא צריך לקיים ש-Q כפול הנגזרת שלו, של הביטוי הזה לפי X, מינוס P כפול הנגזרת של הביטוי הזה לפי Y, תהיה P נגזרת לפי Y מינוס Q נגזרת לפי X, כפול הגורם אינטגרציה הזה. אם הגורם הזה יקיים את המשוואה הזאת, אז הוא יהיה גורם אינטגרציה. אוקיי? אז ניקח את הגורם, ואנחנו נניח שהגורם אינטגרציה נותנים לנו רמז, הוא מהסוג של y חלקי x כפול איזשהו אלפא, אוקיי, הוא בצורה הזאת בערך. אפשר להסתכל על זה גם y ככה. כן, ואז תראו שהנגזרת שלו, מינוס 1 חלקי x בריבוע, כן, והנגזרת לפי y תהיה יותר קלה. נציב את זה כאן ונציב את זה כאן, נציב את ה-Q'ים ואת ה-P'ים, נגזור את P ונגזור את Q לפי X ונציב אותם גם כן. הנגזרות PY יוצא לנו 8Y. אלה הנגזרות. יפה. אוקיי, וכשפותרים את המשוואה הזאת, בסופו של דבר מגיעים לכך שכדי שזה יתקיים, צריך להיות שמיו טאג של y חלקי x, חלקי מיו של y חלקי x, יהיה שווה למינוס x בריבוע. כן, פתרתי את זה בלי להכניס את q ו-x, פשוט פתרתי את המשוואה הזאת,
עם המיועים האלה, ונחפש מה המיוס צריך להיות. אז מינוס x בריבוע, p נגזרת לפי y, מינוס q נגזרת לפי x, חלקי xp, פלוס yq. אוקיי? ועכשיו באמת נציב. כל הסיפור הזה כשמציבים את py, qx וכל וכולי, יוצא מינוס 2x חלקי y. אוקיי, וזה יהיה האלפא, שתכף נראה לכם, אני אראה לכם איפה שמים את האלפא, אלפא y חלקי x. כאשר אנחנו יכולים לרשום אלפא t, תהיה למה? היא תהיה מינוס 2 חלקי t. תציבו ב-t y חלקי x, תקבלו את מה שיש לכם כאן, כן? ה-y יישאר במכנה, ה-x יעלה למונה, ויהיה לנו מינוס 2 פה, אוקיי? נציג אותו רק בעזרת t, כדי שנוכל לפתור בקלות את המשוואה שתיתן לנו את האלפא הזה, שהפתרון שהמערכת שלנו עכשיו תראה ככה. y tag פלוס alpha t y t שווה 0. הפתרון למערכת הזאת כשנציב את ה-t ייתן לנו את אותו mu y חלקי x שאנחנו מחפשים, כן? כי מה זה המערכת הזאת בעצם? זה לקחת את זה ולהעביר אגפים פה, כן? תעביר את זה לכאן, אפשר להסתכל על זה כמינוס, רק כדי שיהיה לנו פלוס ויהיה לנו נוח. בכל אופן, אנחנו צריכים לפתור את המערכת הזאת. וזה ייתן לנו את המיו שאנחנו מחפשים. אוקיי, אז איך נראית המערכת? מה האלפא שלנו? האלפא זה מינוס 2 חלקי t. אנחנו יכולים לפתור את המשוואה הזו כמשוואה נפרדה. נכון? באינטגרציה מה נקבל? לן y שווה ל-2 ln t שווה ל-ln t בריבוע. אוקיי, זאת אומרת שמה קיבלנו? קיבלנו ln y שווה ל-ln t בריבוע. לכן y שווה t בריבוע. אוקיי? זאת אומרת שהמיו y חלקי x שלנו, כן, שימו לב שזה פשוט זה, שווה ל-y בריבוע חלקי x בריבוע. מה זאת אומרת? זה גורם האינטגרציה, שאם נכפול את המערכת המקורית שלנו בו, אז נקבל משוואה מדויקת, כן? אם נכפול את ה-p x y dx ועוד q x y dy שווה 0, אם נכפול את כל המערכת הזאת בגורם אינטגרציה שמצאנו, ו... דרך אגב, איך ידענו לחפש את הגורם מהצורה הזאת? כי נתנו לנו שתחפשו את הגורם מהצורה הזאת, לכן הלכנו למשוואה שצריך להוכיח שמתקיים בשוויון, והצבנו משהו מהצורה הזאת, ולכן ידענו גם מפתרון של היוצא שאנחנו צריכים. איפה זה? טוב, מפתרון של המערכת הזאת, רק על ידי זה, זה וזה, יוצא, איפה זה נעלם פתאום? יוצא את הדבר הזה שצריך לקיים את הדבר הזה כדי שהיא תתקיים המערכת הזאת, אוקיי? יצאנו את הדבר הזה ואמרנו זה שווה לאלפא. ואז אומרים שאם אתה תפתור את המערכת הזאת, אני האמת לא בטוח למה יוצא פה פלוס, אבל יוצא פה פלוס. לדעתי כי צריך להתייחס לזה כמינוס. ובמינוס, כאילו מתייחסים לזה ככה, וכשאתה פותר את זה ככה, זה יוצא מינוס, ואם אתה שם פה מינוס, שזה באמת מה שיוצא, אז יוצא לך שיש פה... אוקיי,
יוצא לך שיש פה באלפא יהיה מינוס כאילו, ואז כשאתה מעביר אגפים אז יוצא לך את המערכת הזאת. טוב, קצת מבלבל, בכל אופן אפשר לזכור שאחרי הדבר הזה אנחנו צריכים לפתור את הדבר הזה, וה-y פה זה בעצם ה-mu x פה, mu y חלקי x פה. זאת הייתה משוואה שנראית ככה, במקום y חלקי x הצבנו t. פתרון שלה כמשוואה נפרדה נתן לנו y שווה t בריבוע, שזה בעצם ה-mu זה הגורם אינטגרציה. עכשיו ניקח את המשוואה המקורית שלנו ונכפול בגורם אינטגרציה, ואז תהפוך למשוואה מדויקת, ואז נוכל להתנהג איתה כמשוואה מדויקת. טוב, אחרי שכופלים את כל הסיפור הזה במשוואה המדויקת יוצא 4x בשלישית y ברביעית פלוס x בריבוע ex y בריבוע אוקיי, ועכשיו לפונקציה הזאת, בוא נמצא פונקציית פוטנציאל, היא מדויקת, כן? אז אפשר להתנהג את המשוואה המדויקת. בוא ניקח ונעשה פוטנציאל, בוא ניקח את ה-px הזה, כן? ונעשה לו אינטגרל, אינטגרל לפי x, כן? אז אינטגרל של 4x בשלישית y ברביעית פלוס x בריבוע ex y בריבוע פלוס כל זה dx. כשאנחנו פותרים את זה, אנחנו מקבלים x ברביעית y ברביעית פלוס x בריבוע ex y בריבוע. אני לא נחזור עכשיו לחישובים, אבל לא, ועוד קבוע, אבל שימו לב שוב פעם, כמו משוואה מדויקת, הקבוע הזה הוא בעצם תלוי ב-y, כי כשנגזור את זה לפי x ונעבור חזרה לפה, כל מה שהוא פונקציה של y גם כן ייעלם, אז הקבוע שלנו הוא תלוי ב-y, אל תשכחו את זה. אוקיי, עכשיו מה עושים עם משוואה מדויקת? גוזרים לפי y, כדי למצוא את הדבר הזה, גוזרים לפי y, ומשווים לחלק הזה. אז בואו נגזור לפי y. כשגוזרים את זה לפי y, בואו נקרא לזה ככה, בואו נקרא לזה ככה. אם אני גוזר את זה לפי y, אני אקבל את qxy, אז נגזור את הדבר הזה לפי y ונקבל שימו לב שזה טאג. טוב, את זה אנחנו משווים לפונקציה שיש לנו פה. לא, כן, פונקציה שיש לנו פה, זאת ה-Q. שימו לב שיצא לנו ממש אותו דבר, רק יש לנו את ה-C הזה פה. אז כשמשווים את שני אלה, אפשר לבחור פשוט C טאג של Y שווה ממש ל-0, והתקיים שוויון. זה יהיה שווה ל-QXY, בהינתן ש-C טאג של Y שווה ממש ל-0. אוקיי? אינטגרציה של זה תיתן לנו איזשהו קבוע. לכן פונקציית הפוטנציאל שלנו תהיה, רגע איפה היא? פונקציית הפוטנציאל, הנה היא פה. כל הדבר הזה, תציב 0 בתוך זה, וזאת תהיה פונקציית הפוטנציאל, כשהיא תהיה שווה לקבוע. כלומר קיבלנו שפונקציית הפוטנציאל שווה לנו ל-x ברביעית y ברביעית, כל זה שווה לקבוע. כן?
זה הפתרון של המשוואה. אוקיי, אז בוא נציב את תנאי ההתחלה, אנחנו צריכים למצוא את C הזה. תנאי ההתחלה אומר ש-Y של 1, נתון לנו את זה, כאן בשאלה, מינוס שורש E חלקי 2. כשמציבים מקבלים ש-C שווה תציבו במקום X 1, במקום Y את המינוס דבר הזה. מציבים ומקבלים ש-C שווה, לא נעשה את כל החישוב, 3E בריבוע חלקי 4. אוקיי? אז הפתרון שקיבלנו עכשיו, שימו לב שהוא בצורה סתומה, ואנחנו נרצה לקבל אותו בצורה מפורשת. זה הפתרון שלנו בצורה סתומה. אוקיי? זה פתרון בצורה... כן? Y הוא לא פונקציה של X, יש פה פונקציה מעורבת, לא קיבלנו דבר כזה. וזה מה שאנחנו כן רוצים לקבל. אז בואו ננסה לעשות את זה. שימו לב שיש לנו פה בעצם פונקציה ריבועית עבור y בריבוע, כן? יש לנו פה y בריבוע בריבוע, פה יש לנו y בריבוע, פה יש לנו y בחזקת 0, לכן אפשר להתעסק עם זה כמשוואה ריבועית. ואז, כן, משוואה ריבועית, x1,2 שווה למינוס... שכחתי באמת משוואה ריבועית רגע. מינוס, אבל זה מינוס שני בי, לא? רגע שנייה, משהו לא. אוקיי, זה מינוס בי. טוב. מינוס בי, פלוס מינוס שורש, של בי בריבוע, מינוס 4AB, חלקי 2A. מקווה שלא טעיתי. כן. אוקיי, בסדר. בכל אופן, בואו נעשה את זה. כשאנחנו עושים את זה, מציבים את הדברים, מקבלים. אוקיי, עכשיו שימו לב, אנחנו יודעים שברור, בגלל שזה y בריבוע, אז בוודאי לא ערך, זה לא ערך שלילי, כל מספר בריבוע הוא לא ערך שלילי, הוא אי שלילי, כן? אז y בריבוע גדול שווה מ-0. אז כדי שכל הביטוי הזה, שימו לב שהמכנה גם כן חיובי, כי זה שתי x בריבוע, x בריבוע גם יהיה שלילי והכל, אז כדי שהערך הזה יהיה חיובי, זה שימו לב, יהיה שלילי, מינוס e בחזקת משהו יהיה שלילי. לכן הביטוי הזה חייב להיות חיובי, ואנחנו חייבים לקחת את הפלוס. לא ייתכן שכרי תוצאה של שורש זה איזשהו ערך חיובי, לכן לא יכול להיות שיהיה פה מינוס, אנחנו לוקחים רק את הפלוס. בואו ניקח מזה גם שורש תוך כדי, כי אנחנו מצאנו את y בריבוע ואנחנו רוצים למצוא את y בסופו של דבר. אז יהיה שורש של מה שקיבלנו, של מינוס e ב-x פלוס שורש e ב-2x פלוס 12 ln x פלוס 3e בריבוע חלקי 2x בריבוע. אוקיי. עכשיו אנחנו יודעים ש-y של 1 שווה למינוס שורש e חלקי 2, כי זה נתון לנו. שימו לב לסימן השלילי, ופה צריך להיות פלוס מינוס כי זה שורש, נכון? אז מה אנחנו צריכים לקחת? כל הערך הזה יהיה בסופו של דבר חיובי, אז כדי שזה יתקיים אנחנו צריכים לקחת את המינוס פה דווקא, ופה לקחנו את הפלוס, פה לקחנו את המינוס מהשיקולים המתאימים,
וקיבלנו בסופו של דבר ש-y של x יהיה שווה למינוס. זה מה שקיבלנו. אז הנה, קיבלנו את הפתרון מהמערכת המדויקת, קיבלנו את הפתרון. מה שנשאר לנו עכשיו, כן, זה למצוא תחום הגדרה. טוב, מתנאי ההתחלה ש-y1 שווה מינוס שורש e חלקי, מה זה היה? 2, מה אנחנו יודעים? שאחד בתחום ההגדרה, כלומר תחום ההגדרה אחד יהיה בתחום הזה, אוקיי? בנוסף אנחנו יודעים שזה פתרון של מדר, פתרון של מדר אז יהיה קטע פתוח. עכשיו שימו לב את המכנה, המכנה לא יכול להיות 0, אז כי צריך להיות מספר ממשי כלשהו, אז 0 הוא לא איבר בקטע שאנחנו רוצים לחפש, אוקיי? לכן זה קטע שחייב להכיל את 1, הוא קטע פתוח, רציף, הוא לא מכיל את 0, אז הוא בעצם קטע שהוא מספרים חיוביים, חייב להיות. אוקיי, עכשיו בוא נסתכל על תחום ההגדרה. כדי שהשורש החיצוני הזה יהיה מוגדר, מה אנחנו צריכים? שמה שיש לנו בתוך השורש, כלומר החיצוני, כל הדבר הזה, מה יהיה איתו? הוא יהיה גדול שווה ל-0. זאת אומרת שבוא ניקח את מה שבפנים, לא צריך לקחת את המכנה בעצם, כן? המכנה אנחנו יודעים שהוא לא 0. אז בוא ניקח את המונה רק ונאמר שהוא גדול שווה ל-0. כלומר אנחנו רוצים שמינוס e ב-x פלוס שורש של מה כתוב שם? e בחזקת 2x אוקיי. פתרון של הדבר הזה, לא ניכנס ממש לחישובים, יהיה גדול, x גדול שווה מ-e מינוס רבע e בריבוע. אוקיי, עכשיו מה עם השורש הפנימי? גם אותו בעיקרון אנחנו צריכים לחפש מתי הוא יהיה גדול שווה מ-0, נכון? כלומר e בר e2x, כתוב לי את זה פה, e2x פלוס 12 ln x פלוס 3x בריבוע. אנחנו צריכים למצוא גם הוא מתי גדול שווה ל-0. אבל שימו לב שמה אפשר לומר, תסתכלו. הביטוי הזה, כן, x חיובי אני יודע, אז זה חיובי, זה חיובי, או לפחות לא 0, אבל התחום שלנו גדול שווה... ה-x שלנו גדול ממש מ-0 בתחום, אנחנו יודעים ש-0 לא בתחום והוא חיובי, אז זה מה שמתקיים, אז זה גם חיובי, אז זה גם חיובי, זה גם חיובי. בקיצור, יוצא שכל הסיפור הזה גדול מ-0. אז השורש הפנימי הזה, זה שיושב לנו כאן, שכאן הוא מוגדר גם ככה, אז אין לנו בעיה איתו. אוקיי, אז מה יצא לנו? יצא לנו שבעצם כאלה דברים, 0 לא בתחום שלנו, אנחנו יודעים שאחד כן בתחום שלנו, אנחנו יודעים שזה פתרון של המדר לכן זה קטע פתוח, אנחנו יודעים שזה יהיה קטע רציף, אז אנחנו יודעים שזה של מספרים חיוביים, אנחנו יודעים ש-x חייב להיות גדול שווה לדבר הזה, אז בעצם מה שיצא לנו זה ש-e, התחום הוא e מינוס רבע e בריבוע פסיק אין סוף, זה תחום ההגדרה שלנו. כן? בעצם לכל x שיקיים את הדבר הזה. אוקיי, יפה. קיבלנו את הפתרון, קיבלנו את תחום הגדרה. אז בואו נעשה איזה סיכום קצר. אוקיי, אז מה שעשינו בעצם הרעיון היה להתעסק בגורם אינטגרציה שיהפוך לנו מערכת הומוגנית כזאת למשוואה מדויקת. אמרנו שכדי שזה יקרה אנחנו צריכים גורם אינטגרציה שיקיים את המשוואה הזאת. אמרנו שנתנו לנו שהגורם אינטגרציה במקרה הספציפי הזה יהיה מהצורה הזאת. אם מציבים את הנגזרות שלו, אז זה מה שיוצא. מציבים את זה במערכת פה,
ומה מקבלים? מקבלים מערכת שבסופו של דבר הופכת להיות הדבר הזה. אוקיי, ואת מה שיוצא פה כשמציבים את האחים יוצא את הדבר הזה. וכל זה מגדירים אותו להיות שווה לאלפא. אבל בעיקרון במערכת זה יוצא עם מינוס. ולכן מה שמצאנו פה זה בעצם מינוס אלפא. כל התירוץ שלי פה הוא כדי לנסות להסביר למה אנחנו מקבלים בסופו של דבר משוואה כזאת. כשה-y tag בעצם מייצג את ה-mu tag של y חלקי x. כן, פשוט העברתי אגפים בדבר הזה לדבר הזה. וקיבלנו את המערכת הזאת. הפתרון של המערכת הזאת, כן, כשהצגנו את alpha, כתבנו t שווה y חלקי x, ואמרנו alpha t שווינו מינוס 2 חלקי t. אם תציבו t שווה y חלקי x, תקבלו ממש את זה. בכל אופן, אנחנו מציבים את alpha, והפתרון של המערכת הזאת הוא יהיה הפתרון שאנחנו מחפשים. הוא גורם האינטגרציה. טוב, פתרון. הוא גורם האינטגרציה שאם נכפיל את המערכת המקורית שלנו, נהפוך אותה למערכת מדויקת. אז מה שעשינו, והגענו ל-y שווה t בריבוע, אז בעצם הגורם האינטגרציה שלנו הוא t בריבוע, נציב את ה-y חלקי x וקיבלנו את הגורם האינטגרציה, נכפיל את המערכת המקורית שלנו בגורם האינטגרציה הזה, ונקבל משוואה מדויקת. ועכשיו אנחנו פותרים משוואה מדויקת. פתרון משוואה מדויקת, לוקחים את אחד האיברים, עושים לו אינטגרציה בהתאם למשהו, אם נגזרת לפי x, אז לפי x, אם נגזרת לפי y, עושים, קיבלנו את הדבר הזה. עכשיו, יש את הקבוע, שימו לב שהוא תלוי במשתנה השני, שלפיו לא עשינו אינטגרציה. במקרה הזה, עשינו אינטגרציה לפי x, אז הוא תלוי, אוי, הוא פה, אז הוא תלוי ב-y. מה שעושים, גוזרים לפי המשתנה הזה, ומשווים לגורם השני במשוואה המדויקת. מתוך זה לומדים על C-tag של x, C-tag של y, קיבלנו שה-C-tag של y צריך להיות 0, ולכן הוא קבוע בעצם, אם נעשה לו אינטגרציה. אז קיבלנו שהפונקציית הפוטנציאל שלנו היא הדבר הזה. מתנאי ההתחלה חישבנו את הקבוע, ואז הגענו בעצם בצורה כזאת לפתרון בצורה סתומה, כן? הפונקציית הפוטנציאל שלנו הייתה שווה ל-C שמצאנו, זאת הייתה, זה היה הפתרון שהוא היה סתום. אבל אמרנו לא, אנחנו רוצים פתרון בצורה מפורשת. אז אוקיי, לקחנו את, הסתכלנו על המשוואה הזאת ואמרנו אוקיי, מה שקורה פה זה y בריבוע בריבוע, זה y בריבוע ויש לנו y בחזקת 0. זה משוואה ריבועית כזאת, רק עבור y בריבוע. עשינו משוואה ריבועית עבור y בריבוע, פתרנו, וקיבלנו את הביטוי הזה. אבל אמרנו, אוקיי, קודם כל אנחנו יודעים ש-y בריבוע זה חיובי, אז חייבים לקחת פה את הפלוס ולא את המינוס. אז לקחנו את הפלוס, אבל אמרנו, אוקיי, מצאנו את y בריבוע, אנחנו רוצים את y, אז בואו ניקח שורש, לקחנו שורש. אבל לפי תנאי ההתחלה היה פה מינוס, אז כדי שזה יהיה, יתקיים, אנחנו צריכים שפה ניקח את המינוס ולא את הפלוס, כן? כי כשלוקחים שורש ל-y בריבוע שווה משהו, אז כשלוקחים ה-y הוא פלוס מינוס שורש של הדבר הזה, אז אנחנו צריכים במקרה הנוכחי הזה, בגלל תנאי ההתחלה, רק את המינוס, והנה הגענו את ה-y שווה למשהו. כלומר, זה פתרון בצורה מפורשת למערכת. אוקיי, ואז שלנו יפה מאוד, מצאנו פתרון, ואפילו פתרון בצורה מפורשת. עכשיו בואו נחפש מה תחום ההגדרה של הפתרון הזה. אז עכשיו התחלנו להתעסק בכל מיני, בהתחלה, בכל מיני הינטים. למשל, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים שהמכנה לא יתאפס, אז x לא שווה 0. אנחנו יודעים שבגלל תנאי ההתחלה ש-y 1, אז 1 בתחום. אז אחד כן בתחום, אנחנו יודעים שזה צריך להיות רציף, אנחנו יודעים שזה צריך להיות קטע פתוח, כזה משוואון פתרון של מדר. אוקיי? אני לא טועה ברציף, אם אני טועה ברציף תתקנו אותי, כי זה פשוט לא כתוב, אבל נראה לי שפתרון של מדר זה תחום רציף, אבל אם אני טועה תתקנו אותי, נראה לי שזה נכון. לא משנה, כל פעם מצאנו את הקטע הזה ואמרנו, אוקיי, בגלל ההינטים האלה, אז זה אומר שהוא חייב להיות חיובי, כל הערכים שבו, כי אם ערך אחד היה שלילי והשני חיובי והם רציפים, אז חייב לעבור באפס, אבל אפס לא פה, ואחד הערכים שלנו חיובי, אז כל הערכים חייבים להיות חיוביים. ואז אמרנו, אוקיי, מה עוד חסר לנו? חסר לנו שהשורשים יתקיימו, כלומר היו מוגדרים. אוקיי, אז אנחנו יודעים שהמכנה לא אפס, אז בואו ניקח את המונה ונגיד שהוא גדול מאפס. עשינו את זה, וקיבלנו ש-x חייב להיות גדול שווה מהדבר הזה. ואז אמרנו, אוקיי, אבל גם צריך שדוק שהשורש הפנימי יהיה מוגדר. אז אמרנו, אוקיי, אבל השורש הפנימי תמיד חיובי. מה טוב, הוא גדול שווה מאפס, השורש מתקיים. לכן התנאי היחידי שיצא לנו זה הדבר הזה, ושכל הסיפור הזה יהיה גדול מאפס, קטע פתוח, רציף. לכן קיבלנו בסופו של דבר שהקטע שפה מוגדר הפתרון של המערכת, אחרי שעשינו לה גורם אינטגרציה והכל, לא משנה. הפתרון שלנו הוא בקטע הזה. אוקיי. מצאנו את הפתרון הפרטי עם תנאי ההתחלה, ומצאנו גם את התחום בו מוגדר הפתרון שמצאנו.
תודה רבה לכם. זה היה גורם אינטגרציה שהופך משוואה למשוואה הומוגנית. אם יש לכם תיקונים, הערות, תוספות, בבקשה לכתוב. קרדיט גם לאוניברסיטה הפתוחה על התרגיל והפתרון. תודה רבה לכם, וזה הכל.